לאט לאט, למה זה רק דבק. למרכז. כן. לאט לאט, שלא יצא. עוד עכשיו רק את הסוף שלה לשפיץ. ככה? כן. אותו דבר. אתה רואה שאתה לא יכול? נכון. עכשיו רק את השפיץ. רק לפח, כי כן. אנחנו תמיד נעשה אחרי העבודה מהקרובה. עדינות ועדינות. לא, זה לא שפיץ. רק את הסוף, בדיוק, לחדד. משני הכיוונים. בדיוק, רק את הסוף. לא לשים את הקצירה על הכל, אלא ללכת כאן. רק על החצי. רק לעשות שפיץ, כן. הבנתי. עוד, זה לא שפיץ. הנה דוגמה לשפיץ. מהצד השני היא עוברת על הזמן. מצוין. לעזור? כן, זה לא מושלם. אחרי חומר אנחנו נסגור. אלמה, תגידי לי, הוא אגרסיבי ביד? ממש לא. לא? הכי עדין שאני עד כה. לא משף, לא אוחז בך, איך האחיזה שלו? מצוין. כן? עדינה, ואם זאת איתנה, ולא מחליבה. בכלל. יפה, זה ממש כיף לשמוע. אם תרגישי משהו שהוא קצת יותר אגרסיבי, תגידי לו. אני מאוד שמחה, כי גם המודליסטית הקודמת, את יודעת שהיא יצאה מפה, את מתה, היא יצאה מפה פעם ראשונה שהוא עשה, פעם קודמת, שבוע שעבר, אוף, למה אני מגמגמת? אז היא אומרת לי, אני מרגישה שעקצתי אתכם. אמרתי לה, מה, למה? היא אומרת לי, כי אני מרגישה שזה מקצועי, ואני הרי לא, ומודליסט הרי לא משלמת. זה יעל מטורפת. כן. יש לו יעל מטורפת. ממש, כאילו, מרגישים. הייתי אצל הרבה. פצעו אותי תמיד, ותמיד כזה זה סבל, זה לא נעים. ופה אני ממש לא מרגישה את זה. אגב, חשוב הסיבובים, שנעשה סיבובים ונכנסים. ככה. אין קציות, אין. כשאתה משתמש באגודל גם לתוך את האור, אין קציות. האמת היא שעשיתי גם לדודה של רפאל. תכף אני אראה לך. תספר לי על האחיינית שלך. בלי קציות. שאתמול היא איזה... לא, לפני 5 ימים, הלכה לבנות ציפורניים בג'ל. אתמול הלכתי אליהם, ככה לראות מה העניינים. היא יושבת עם אנטיביוטיקה בכל הידיים. אומרת לי, יוני, ראית מה היא עשתה לי? וואי. מצטער. לא רצית לבוא. לא היה לך זמן. לא נעים. כמה חשוב לתמוך בהתחלה. בתלמידה או תלמיד שצריכים כל כך הרבה ידיים. כל כך חשוב לתת להם כמה שיותר. פרקטיקה. שימי את היד השנייה. כן. יופי. הלאה, אצבע שנייה. זה המקום. מעל הפס. בנות תסתכלו, זה אחרי פעמיים טבילה וכדורים. תסתכלו איזה יופי זה נראה. תראו בפרופיל, תראו איזה יופי. אני רוצה לראות באיזה... תרימי את האצבעות, בנות תראו, זה הבנייה השנייה שלו וזה לק שחור, לק ג'ל שחור כמובן. את יכולה להביא את היד השנייה רגע, שימי אותה פה? לא, לא, על השולחן פה, בדיוק. הנה, אחרי זה אני אצלם לכם, אני אראה לכם את כל העבודה.
משאירה מרווח מסוים, אבל אתה רואה באיזה תנועות אני מזיזה, ויש לי עדיין את המאסטיק, לא אכפת לי ממנו. ברגע שסיימתי, אני מלטפת את החומר למטה, מלטפת, לא לוחצת, ממש מלטפת. זה הכל, יונתן. אתה רואה? זה הכל. תראה איזה יפה הציפורן ולמכונה. זאת שכבה ראשונה. אוקיי? עכשיו אנחנו עושים שכבה שנייה. הרבה שכבה ראשונה. כן, אבל זה בנייה, זה לא ציפורן טבעית. עכשיו, שכבה שנייה אני רוצה לעשות מבנה אנטומי. מה זה מבנה אנטומי? מבנה אנטומי זה כזה. זאת הציפורן שלי, אתה רואה שהיא שטוחה? וזאת גם הציפורן שלי, והיא לא שטוחה. יש את הגבעה. אפשר לעשות אותה באקריל, אפשר לעשות אותה בג'ל. אז בשכבה שנייה אני עושה את המבנה האנטומי. איך עושים את המבנה האנטומי? זזים מצד לצד. אתה יכול להביא. אז אני מתחילה שוב, אני שמה את החומר פה. תזמיני שחל עם היד השנייה שאת מצלמת. אתה עכשיו מבין את ההבדל, נכון? וואי, אני בעולף. רגע, עוד רגע בבקשה. אתה מבין את ההבדל? אנחנו מטפלים כרגע בפניות קודמות. עכשיו אתה יכול לראות איזה יופי נראית ציפורן. שמשקיעים בה בהתחלה. לא, זה אלם. הוא מספר בנות שהוא קם בבוקר ביום שבת, זה היה? יום שבת. יום שבת, הוא מיד צימס ל... בבקשה, בוקר אור, אם תרצי לבוא לציפורניים בבוקר אז גם אפשרי. 8:05, 8:05 יום שבת. 8:00, אני קמתי ב-7:45. אתם מבינות מה זה? אין רבע שעה לעשות קפה וישר מודוליסטית שתגיע. היא רשמה לי, כן, וואו, סבבה, אזור 10. ישבתי, חיכיתי לה על קוצים שעתיים. יואו. שעתיים אני מחכה אלה, כאילו יונתן, כמה לא אצבעון, יד, ידי אימון יש לי? 10 ידי אימון יש לי. יש לך 10 ידי אימון? 10 ידי אימון. אתם מקשיבות לי בנות? אתם מבינות על מה הסרטון? שיושבות עכשיו גם עם הציטון, כי אני מוריד ועובד עוד הפעם. ככה מצליחים, רק ככה. טוב. איזה ציפורן, איזה ציפורן, מה זה של קלה? גם מכחול דק בבקשה לא ציפור לרשימה. לא הולך בלי המכחול, שם אותו על האוזן. אני רואה שאתה מה זה מבסוט, אבל אתה צריך למרוח טופ עכשיו. אני אעשה, אני כולי מאוהב, מאוהב הציפורן. איזה ידיים מדהימות יש לו. פשוט מדהים. אני אעשה את זה סוף. אבל אתה, כשאתה עושה ציפורן ציפורן, אתה כבר לומד מאוד אצבע, מאוד ציפורן, מאוד ציפורן, ואז הכל יהיה הרבה יותר יפה. מדהימה אני, תראו את היד שלי, מהממת. אבל זה שייך ליונתן, אופס, סליחה. לא, זה... ענת, תסגרי, ענת. תסגרי, זאת היא מתה על הדברים האלו.
תסגרי, ענת. מה קרה, חלי? תסגרי כבר. מה קרה, חלי? שם סכין, מוציא, סובב, לקטיגולה, מלטף. עוד אחד אם צריך, זה בבנייה. נכון. בטבעית, אחד מספיק. אחד מספיק, לא צריך יותר. ראש קרחת? לא, בטבעית לא. בטבעית לא? בטבעית פצירה עדינה. ישר פצירה עדינה, שלום לישראל. כן, בבנייה קרחת, ואז הפצירה רגילה ומגי, ובזה סיימנו. עבודה מאוד קלה עם ג'ל, ברגע ששמת את הכדור, טוב כמו באקריל, אין הרבה שיוך, אבל בג'ל אקסטרה להיזהר עם שיוכים מכונות. זה טוב. שאני הולך לעשות היום. בג'ל. היום עשינו שיעור בג'לים וזה בנייה בג'ל. היי דליה, מה נשמע? בסדר. הנה יונתן, היי יונתן. דליה, כמה זמן עבר? שבועיים. שבועיים, ואיך העבודה? עבודה מעולה, שום דבר לא זז מהמקום, עבודה יפהפייה. יא, איזה כיף לשמוע, אז הנה אתן יכולות לראות, עוד מודליסטית שחזרה ליונתן, הכל במקום, שום דבר לא התרומם ושום דבר לא התקלף ולא נשבר. מרוצה דליה? מאוד, מאוד, מאוד. בדרך כלל דליה חוזרת שלושה שבועות חודש למודליסטיות פה, אבל הפעם ביקשתי ממנה לחזור אחרי שבועיים, כי שבועיים זה בהחלט מספיק לדעת שהעבודה היא טובה, כי ממשהו לא טוב בשבוע הראשון כבר רואים את הכל. אז ממש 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 כיף לראות ממש את זה. ממש מעולה, מעולה, פשוט מעולה. כן, את מרוצה, אני רואה. זה דבר לא זז למקום. אוקיי, תודה דליה, תודה על שיתוף הפעולה. אני מבין, סובבת לך את הבת, אז סובבת את הציפורן. אתם לא מבינות מה הוא עושה לדליה פה, אתם לא מבינות. הנה, תראי מה עשית. אני יודע, אני ראיתי את התנועה. וגם את ראית את התנועה, לא ראיתי, אני מתה. אני הולך הביתה, לוקח את הדברים שלי. תראי מה עשית, דליה. כל ההשקעה, כל ההשקעה. רק לידיעתך. זה פגע אצלך בזה, תסתכל. זה, תראי איזה אצבע, תראי על מה אני מדבר. הלכה האצבע. תביא קטר. אצבע אחת פחות, דליה. יואו, איזה בלגן. רגע, נתקן. טוב, ללקוחות שלך יהיה מאוד מעניין. זה לא ממני שאני יוצא. לא, זה ממני. כל האצבע יהיה לך, זה ממני. לא, תסתכל איפה האדום הזה, תסתכל. זה? כן. נשמה, זה לא קשור, תראי. זה לא קשור. מסתובבת, תראו, מסתובבת לדליה, את הבת, היא מסתובבת אותה ויש לה מין תנועה כזו משלה. עכשיו תראו מה קרה לאצבע. כל האצבע האדום, וגם השנייה וגם השלישית, זה ממני, הכל ממני. אבל איך זה נמרח על היד? שעה אני אעבוד פה וזה ממני. לא יכולה. וואלה, אם הייתי מורח ככה לק, על כל האצבעות, ומתחת, ומעל, ובכף יד איך הגיע. ממני. דליה.